חדרך? אלון? אתה בעל הבית? אני בעל הבית. יופי, אפשר לראות תעודת זהות בבקשה? בסדר, רק רגע. יש לך ילדים? יש. כמה? יש שלוש, כן. זה בן? לא, לא, זה בית. בית. אבל שהיא לא כאן, בבית של סבא שלה. אפשר לראות כמה בנים יש לך? שלוש. שלוש, יש לך את אסמה, מחמד, אסמה, ומחמד וסמר. אני רוצה לראות את אסמה ומחמד. הנה שם, יש לי. יש לי, אם אתה יכול להעיר אותם בבקשה? יכול להעיר אותם? הנה כאן. אסמה. חמדה. מה השם שלך? בלאל. בלאל. אני יכול לצלם אותך, בבקשה? אנחנו אוספים פה תמונות של הכפר. בוא, תרשום. תרשום. בלאל בית למד א' למד. בית למד א' למד. תמימי, תף מם. יוד מם יוד. תעודת זהות. תעודת זהות 959. 22. 573 1 יופי, רק לוקחים תמונה, אתה יכול לזה שנייה את המצלמה? יופי. אתה מה השם? אוסמה, בסדר. אסמה שזה א' סמך א' מ' ה'. תמימי, ארבע אפס, אחד שש ארבע, שמונה שמונה, ארבע חמש, שלום, מוחמד. זה מ' ח' מ' ד'. טוב, ז' 4 0 5 0 0 4 6 2 3 זו תמונה. נהלת טוב. זהו? אני יכול לבוא איתכם? לא. למה לא? אני עובד בבית צלם, אני רוצה לצלם מה שאתה עושים בבית, איזה בית. בלי בלאגן. אני... בלי... כמו אני עושה. ככה, כמו עכשיו. בסדר. זהו. אין עוד אף אחד גם פה? לא, לא, זה יהיה משגים. אין עוד ילדים? לא, לא, לא. בסדר. זה הכל. רשמת את האיתור? כן. איתור הבא. עכשיו, הוא בא איתנו? כן. למה לא?